הדגל הישראלי מונף בגאווה פה ביפן. אנחנו בתערוכה ביפן, DSEI, יפן 2025, בהשתתפות רחבה גם של משרד הביטחון, סיבת ומפעת, ויחד איתנו חברות שונות שמביאות את קדמת הטכנולוגיה. באנו ליפן כדי להביא את הטכנולוגיה הזאת שאנחנו חושבים שתעצב מחדש את שדה הקרב העתידי לעוד שותפים אסטרטגיים שלנו. קהל מגוון, אסטרטגי ומשמעותי שמוכיח את השיתוף פעולה האפשרי במדינת ישראל, טכנולוגיות ישראליות לקהל המקומי עם הצרכים המקומיים. אנחנו מאוד גאים ביכולת שלנו להציל חיים, באמת לשנות את שדה הקרב העתידי. יפן זה שוק מדהים שאנחנו רוצים לעבוד בו, יש פה לקוחות מדהימים, צבאות אדירים, וכיף להיות. מאוד מאוד תרם לנוכחות שלנו ביפן, שנפתחת ממש עכשיו, ולפרזנס הבינלאומי שלנו. בגאווה אנחנו מציגים את מה שיש לתעשייה הישראלית להציג פה, מערכות בקצה הטכנולוגיה, באוויר, בים וביבשה.